יעלון, שר הביטחון. תודה. תודה. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לאייל בן ראובן, אלוף במילואים. שלום לך. שלום, שלום, ערב טוב. אתה מתמודד במחנה הציוני, במקום ה-24, ונזכיר לשעבר סגן מפקד פיקוד הצפון. אומר שר הביטחון, אם יש לנו אפשרות שראש הממשלה ילך וינעם בקונגרס האמריקני כדי למנוע הסכם רע, מה בעצם רע בזה? מדוע לא לנצל את ההזדמנות הזו? תראה, ראש הממשלה עושה כרגע את ה... ובשלושה חודשים האחרונים, את כל הצעדים האפשריים בעדיקות גדולה על מנת לחבל בבלם האמיתי שיכול למנוע או להקטין את הנזק של ההסכם הזה. מה זאת אומרת? מי זה הבלם האמיתי? הבלם העיקרי זה אלו שמחזיקים בחבל האמיתי, הם נשיא ארצות הברית ומזכיר המדינה. זה בדיוק הזמן לשיח אינטימי באמצעים כאלה ואחרים בין ראש הממשלה לבין הנשיא האמריקאי לבין אלו שבאמת מחזיקים בחבל. כן, ושאתה שומע את מזכיר המדינה ג'ון קרי, שאני יכולים להשפיע, שאני שומע את ג'ון קרי, אתה נרגע? אתה נרגע? אני לא נרגע, אלא אני אומר לעצמי זה בדיוק הזמן לשבת איתו. זה אומר, מה בעצם הוא אומר? תדאגו שכל הקופצנים האלה, ואנחנו יודעים בדיוק למי הוא מתכוון, שיפסיקו לקפוץ ושיתחילו לעבוד באפקטיביות. ואפקטיביות זה לעבוד מולנו, ולא לנסוע כרגע לקונגרס, שבקונגרס כרגע יש שם אימות בין הדמוקרטים לבין הרפובליקנים. יש שם כרגע, ראש הממשלה הצליח גם לקרוע קרע מסוים ביהודי ארצות הברית שבאיפק הקרוב לא יקבלו את הנשיא בכבודו ובעצמו, אלא יקבלו מישהו מאוד מאוד זוטר שיגיע לשם. זה בדיוק הזמן לשבת עם הבכירים ביותר. אוקיי, אבל אולי לשיטתה אייל בן ראובן, אני חושב רק שנייה, אני רק אומר לך עוד פעם, ראש הממשלה כרגע היה צריך לשבת רגע עם עצמו ולהגיד, חברים, עצור לרגע, בוא נראה איך מממשים את הכלים האמיתיים, איך עוצרים את המהומה הזאת וחוזרים לנשיא האמריקאי. ואפשר גם להגיד טעיתי, ואת זה אני כבר אומר לך, ב-18/3 אנחנו נצטרך לעשות ולתקן את העיוות הזה ולחמם מחדש. אוקיי, אז לסיום, תראה, לשיטתם של ראש הממשלה, שר הביטחון, הממשלה הישראלית, מדובר בהסכם רע, ניסו לדבר כנראה על ליבו של הנשיא האמריקני עם הממשל האמריקני, ובכל זאת צריך אולי להבחין בין לא נאפשר לאיראן נשק גרעיני ובין נאפשר לה להיות מדינת סף גרעינית. אתה יודע שיש הבדל. תראה, אין שום ויכוח על הצורך הוא למנוע את היות איראן הן מדינת סף ובוודאי מדינת גרעין. אין ויכוח על הנושא הזה. הוויכוח הגדול הוא על הדרך, והדרך שראש הממשלה מנהל היא דרך רעה מאוד. זה כל כך בהיר, זה כל כך ברור, ועוד פעם, אפשר לשמוע את זה מדברי הנשיא. שמענו עכשיו את מזכיר המדינה. אני עוד פעם, אני קורא לראש הממשלה, טובת מדינת ישראל היא כרגע הדבר העיקרי. תחזור חזרה לנשיא, חדש איתו את היחסים, חדש איתו את המילים, על מנת שאפשר יהיה להתמודד עם בעיה כל כך כאובה, שהיא אגב לא רק פוגעת בעניין הגרעין. אנחנו כרגע בזירה צפונית מאוד מסובכת, שאנחנו כל כך צריכים את האמריקאים. הקרע הזה עם הממשל האמריקאי הוא בלתי נסבל, וחייבים לתקן אותו, אנחנו נתקן אותו. אייל בן ראובן, תודה לך על הדברים האלה, המחנה הציוני. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומת, ואחר כך...